חבר הכנסת צבי סוכות, ציונות הדתית, שלום לך. צהריים טובים. כן, עוד רגע ניגע במבצע בצפון השומרון במחנה הפליטים ג'נין, אבל עוד קודם התייחסות שלך על הפיגוע בתל אביב היום בצהריים. קודם כל רוצה לשלוח איחולי החלמה לכל הפצועים, לחזק את המשפחות שלהם, רגעים קשים מאוד. לצערי, יצא לי להכיר לא מעט אנשים שהופכים להיות חלק ממשפחת הטרור. זה דבר קשה, גם אנשים שנפצעים לוקח זמן של שיקום, באמת שולח חיבוק ענק. וגם חיזוק לבחור שחיסל את המחבל, גיבור, ככה אמורים לפעול לאזרחים במדינת ישראל. לכן המהלך הזה שמובילים, שבו יהיה יותר נשקים לאזרחים, זה מהלך שהוא מציל חיים, כמובן מברך על זה, אבל כל הדבר הזה קורה ברקע הסתה. צבי סוכות, אתה חושב שהמבצע הצבאי בצפון השומרון במחנה הפליטים ג'נין צריך להימשך לאור הפיגוע עכשיו, או שאין קשר לדעתך? אני לא חושב שיש קשר לפיגוע. הייתה תשתית טרור מאוד משמעותית. לפי דובר צה"ל, הם הגיעו לשם עם רשימה של 160 יעדים, מתוכם כבר 140 או מתים או עצורים. כ-140, נשארו 20. אני חושב שזה מבצע מצוין שמחזיר את ההרתעה ומחלחל בכל השטח ביהודה ושומרון. והפיגוע הזה, כמו הרבה מאוד פיגועים אחרים, בסופו של דבר זה תוצאה של ההסתה. כי כשהרשות הפלסטינית מסיתה בצורה נוראית ואיומה נגד מדינת ישראל, יחד גם עם אנשים שאפילו חברי כנסת פה בכנסת ישראל, או חברי כנסת לשעבר, שעומדים ומכנים את חיילי צה"ל רוצחים, ואת אותנו כמבצעים פשעים נגד האנושות או פשעי מלחמה, בעיניי הדם הוא קצת, הוא על הידיים שלהם. מי שמסית ומי שתומך בטרור, בסוף הוא זה שאחראי לפיגועים האלה. אז מה אתה אומר, שצריך לפרק את הרשות הפלסטינית? אני אומר שבסוף כל מי שמסית לטרור צריך לטפל בו ביד קשה, והרשות הפלסטינית צריכה לקבל החלטה. אם רוצה לנהל את החיים האזרחיים של הערבים ביהודה ושומרון בלי להסית לטרור, אהלן וסהלן. אם לא, העמדה האישית שלי לפחות, שאין לה זכות קיום. מי שמסית מול מדינת ישראל, משלם משכורות למחבלים, וגם בימים האחרונים מסית בצורה נוראית בכל העולם, וגם כאן ביהודה ושומרון, נגד מדינת ישראל, בסוף מוביל לפיגועים כאלה, וזה משהו שנדרש לפתחנו. כן, אבל כרגע מי שמכהנת זאת ממשלת ימין ימין על מלא, ואתם כרגע אלה שמתמודדים עם הרשות הפלסטינית, ובינתיים אני לא רואה שאתם פועלים לפירוק הרשות לאור הדברים שאתה אומר כאן. תראי, אני חושב שיש מבצע שקורה בימים האחרונים, מבצע שלא היה עשרות שנים. אני חושב שזה חלק גם לזה שאנחנו בקואליציה הזו. אנחנו מחוקקים חוקים חדשים נגד הסתה, כמה וכמה חוקים. הם מקימים צוותים בעניין הזה, נלחמים בהסתה בהרבה מאוד כלים. גם מול הרשות הפלסטינית, יש לנו את חוק הקיזוז למשכורות מחבלים, ושר האוצר סמוטריץ' לקח להם כסף. אם לפרק אותה או לא לפרק אותה, לא תמיד הכל בידיים שלנו. אוקיי, חבר הכנסת צבי סוכות, תודה רבה לך.